מרדף שבוע אחרי שתינה עם מאה שצל. אבל כל זה לא מרתיע את מנשה פיקר. זאת העונה החמה שלו, עם כל קריאה עולה מיד על ארלי דיווידסון ויוצא לשטח. שושנה שיד. בוקר טוב. בואי תספרי לי מה הבעיה. לפני שבוע, הבן שלי רצה להקים בריכה, ואז הוא ראה פתאום נחש לטפס על העץ. ביום שני לפנות ערב, הבן הבכור שלי אומר לי, הנה הוא. אולי מסתתרים בארון חשמל. אני אבדוק הכל. אוקיי. שושנה, את עוברת פה? כן. את חייבת לחתוך את זה. את יוצרת סיכון לעצמך ולמי שבא אלייך לביקור. הזמנתי שני גננים, שניהם הודיעו שהם לא מגיעים כי הם חוששים לנחשים. מנשה ממלא מהר את מקום הגננים שחששו להגיע. הוא סבור שלוחם נחשים הוא גם יועץ גינות ונוף. הגינה צריכה להיות מצומצמת, מורמת, גזעים לכל דבר וגלויה. זה בור. כובע הנזיר, כיסוס, סיגליות קטנות, כל דבר שמקרל את הקרקע, יכול להיות שהוא יפה, זה בין המתבונן, אבל הוא מסוכן. הנחש לא יושב בשטח הפתוח, הוא יושב או בינות העציצים במפגש של הקיר, באדמה עם הקיר, או אחרי העציצים פה. בוגנביליה, המלצה, דעיף לגמרי. בוגנביליה היא צמח של צבעים. יש לה קוצים, היא סבוכה, הם מאוד אוהבים להיות במקומות האלה. ויש בדים שבהם לא צריך להתאמץ יותר מדי, כדי למצוא בעלי חיים אקזוטיים. אולי נראה לכם איזה אחת חמודה. תראה איזה יופי של צבעים. יש משהו בזוחלים האלו שמשתק את מי שבא איתם במגע. פחד בלתי נשלט. רבים בכלל לא מסוגלים להסתכל עליהם, גם לא בתמונו. כן, זה דווקא נחש. נחש לא עושה, אבל שיש לו. פה זה ממש, זה נקרא לוסיסטיק טקסס. זה קרחן מטקסס, הלבן. זה לא דבר שקיים בטבע, זה רק בשבי. תראה את ההתנהגות שלו, אין לך מה לדאוג. או שאתה תתרחק קצת. אני אתרחק קצת, אבל זה רק... זה נחש לא עושה, הדרך היחידה של... אבל עושה שאת מפריקה. בדיוק, כי זה הדרך היחידה של להתגונן, אז הזרמנים, ברגע שהם מרגישים לחץ, אז מה שהוא יכול לעשות זה רק לנשוף, ולנסות לנשוך אותי, זה הכל. פה אנחנו רואים פיתון שבמקור שלו מאוסטרליה, וזה נקרא פיתון שטיח ברדלי. שטיח בגלל הדגם שלו, כן, יש כמה דגמים כאלה בכל מיני צבעים. וזה, אתה מבין שהרבה מאוד אנשים שיורו... את הפריים הזה, מהר מהר יעבירו ערוץ, כי הם לא מסוגלים אפילו לראות את זה בטלוויזיה. אני מכיר את זה, אני מטפל באנשים כאלה במשך כל חיי. אני מאמין... הנה, גם הצלף שלנו קצת ילחץ. בסדר, אני מבין גם אותו. אני חושב באיזשהו מקום שזה הפחד הוא כבר גנטי, זה איפשהו יושב לנו פה בראש, כי לפעמים אני עם ילדים שהם אפילו לא בגיל שנה, וכבר הם מפחדים. למשל בארץ 41 סוגי נחשים, מתוכם רק 9 הם ארסיים. כאן, באיזה... אחד לארבע זה נשמע לי די הרבה. די הרבה, אבל אם תדע שמהחרמון ועד באר שבע יש לנו רק מין אחד שהוא עושה, וזה הצפה ארץ ישראל. צפה הוא הנחש הארסי הנפוץ בישראל. הוא גם חיה מוגנת שאסור להרוג בגלל התפקיד החשוב שלו בטבע, לסלק מזיקים כמו עכברים וחולדות. בחודשים האחרונים חל זינוק חד במספר מקרי ההתקשה בארץ. 35 מקרים שדווחו למגן דוד אדום באפריל ובמאי. 40% יותר מבתקופה המקבילה בשנה שעברה. עונת השיא של הקשת הנחשים בישראל היא בדיוק בעונה הזאת, אנחנו מדברים על חודש מאי ובחודשים הבאים, אנחנו עכשיו נכנסים לקיץ, חשוב מאוד מאוד לשמור על הכללים, כאשר שעות השיא הן מ-6 עד 9 בערב. יש הרבה גורמים שמוציאים את הנחשים בעונה הזאת, למשל, סיים את שנת החורף והקור וכרגע הוא יוצא בתקופה החמה לחפש מזון, או בנות זוג. יוצאים לחפש זיווג. לא באת
השרון, 11 בלילה, יש אור כאן שדולק, ניגש אל הפח. שצמוד לבית. שצמוד לבית, פשוט צמוד לבית. מרים כנראה את המכסה, ורוב הסיכויים מהפחד, מהרעש, הנחש נבהל, ואבא שלי אפילו לא הרגיש שהוא הקיש אותו, הוא הקיש אותו בחלק הזה של הרגל. זה קרה בשבוע שעבר. רפאל, פנסיונר טרי, איש חזק שעבד בכל יום בגינה, לא התרגש מהנשיכה ונסע לבדו למוקד הרפואי הקרוב. כשהגיע, התמוטט מיד. הוא הובל במהירות לבית החולים, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. אף אחד לא יודע שהדבר היחידי שצריך לעשות זה לשכב, לנשום עמוק ולחכות לעזרה. מתי הבנתם את זה? מה שצריך לעשות? כן, שהוא לא היה צריך להתלבש ולנסוע בעצמו. בדיעבד רק בתמרון נמרץ, שמישהי הסביר לי שזה ההליך שצריך לעשות. מספיק שאנחנו נציל בן אדם אחד, בן אדם אחד שידע, ידע הרי מציל חיים. מספיק שנציל כאילו בני אדם דור שלם, שידעו מה לעשות במקרה של הקשת נחש. עשינו את שלנו. בגופי ההצלה קוראים לכל מי שנפגש שלא לנסות ולהתפנות לבד, אלא לחייג מיד למוקד מד"א. השיחה מגיעה למוקד, ושם קוראים שני דברים חשובים. אחד, מוצאים את המיקום שלנו, בין אם זה בשדה, ביער, עניין המיקום הוא מאוד מאוד חשוב לקיצור זמנים. דבר נוסף, זה עניין שליחת התמונה דרך מד"א לבית חולים, כדי לעזור בזיהוי הנחש. אחרי שדיווחתם על ההקשה, אלו ההוראות. עברו למצב של מנוחה מוחלטת. הסירו בגדים צמודים ותכשיטים. אם יש אפשרות, צלמו את הנחש לזיהוי סוג הארס. והכי חשוב, להתפנות באמבולנס לבית חולים. שימו לב, אסור לשים קרח, זה רק עלול להחמיר את המצב. אסור לאכול ולשתות. לא לגעת במקום ההקשה בשום צורה. ולא לשים חוסם עורקים מכל סוג שהוא, זה רק יגביר את הפגיעה. קדמתי, הם התקדמו איתי שתי חברים כדיבות. בל"ג בעומר האחרון, שי בן 9 בילה עם חברים קרוב לבית. ואז פה, בערך יצא הנחש, או שברחתי עליו, בת הקיש אותי, ברח, אני ראיתי חלק ממנו פה. פתאום הוא מגיע אליי בריצה, וצועק לי, הקיש אותי נחש, הקיש אותי נחש. אז קודם כל עשיתי להרגיע אותו, השכבתי אותו קצת, שישב. והסתכלתי על ההקשה, וראיתי שזה מדמם, וזה, ואמרתי לו, אתה מסוגל ללכת? אמר לי, כן. ולפני שהגענו לבית, שזה כולה 300 מטר, כבר הוא התחיל, אני לא רואה בעיניים, אני רואה נקודות שחורות, אני רואה כלי הבטן. מגן לי, שלום, אני ילד שהגיש את הנחש. וכמה הילד? הוא בן 9. כמה שפחות שיעשו, בסדר, זה יעקב הילד. כשהגיע לבית החולים, שי כבר הוגדר במצב קשה. הוא מיד קיבל את הנסיוק, נוגדן להרס הנחש. ועד הבוקר, הוא כבר הצליח להתאושש. אפשר להזכיר, תמיד לשפוט למקרה החמור ביותר, להניח שאם לא יודעים מה הנחש היה שזה צפה. נחשים עושים, זה לא משחק, אני אחרי 18 הקשות, אני עומד פה מול המצלמה בנס, הוקשתי לי קוברה, ובזכות חבר טוב שניצל לו את הניסיון, ניצלתי, הוקשתי מהאחן, אחן חרטומים. איזה חסרה לך האצבע אחת? כן, האצבע זה שום דבר, אני הייתי בלי כליות חודש וחצי ודיאליזה כל יום 5 שעות. בגיל 4 רפאל עוקב אחרי כל סוכן אפשרי, והוא מאמין שזה רק עניין של זמן, עד שבישראל נחש יהיה חיית מחמד לגיטימית. לא מפחיד אותך נחשים? לא, כי מי שאנחנו למדנו על זה וכאלה אתה או את עולם הזוחלים. הדבר הטוב ביותר לעשות זה הידע. ככל שאתה מלמד יותר, מכיר לאנשים. כמובן שזה חיות מחמד, זה מתייחס לזה ככלב, כחתול, ככל דבר. ניסיתם גם לגדל דגים? באקווריום? כן. כן? נו, ומה עדיף? דגים או נחשים? נחשים. שעתיים ארוכות בשמש כבר עברו, אבל מנשה מסרב להתייאש. בלי יותר מדי ציוד מגן הוא ממשיך להפוך את הגינה. מזכיר כדרך אגב שתחביב הנחשים שלו כמעט הרג אותו לפני חודשיים. אפשר לומר שהייתי מורדם ומונשם במצב של מוות קליני. אני יצאתי מזה, יכולתי גם לא לצאת מזה,
אבל יש לי עניין בזה שאני לא רוצה שאחרים ייפגעו. הסכנה היא חלק בלתי נפרד מהמקצוע הזה, אבל גם הריגוש. מנשה לא מוותר עד שיתפוס את הנחש. כל החורף אתה יושב אין נחשים. אי אפשר לומר שהעסק הזה רווחי. זאתי לא נקודת המבט שלי. נקודת המבט שלי זה להעביר את המסרים. זה משהו שבוער בעצמותיי. ככה זה, אני משוגע, מה אני אעשה? אתה מכיר לוחם נחשים שהוא לא משוגע? אז אני משוגע חיובי. שוגע חיובי, והיום נפתחה מכירת הכרטיסים להופעה שלו.